שבוע טוב. כן, נמשיך בסימן קוף צדי וב. בסימן קוף צדי וב עוסק בכמה מקרים משונים. מה שלמדנו ביום שישי זה היה על מי שאכל דבר איסור, אם מברך בכלל, אם מצטרף או לא מצטרף. אבל שוב, זה מאוד לא שכיח, אבל יש פה הלכה נוספת. כתב הרשב"ם, שלושה שאכלו כאחת, אחד נזהר מפת של גוי ואחד אינו נזהר, או אחד מהם כהן ואוכל חלות, אוכל חלה, הכוונה חלה שהפרישו חלה, אף על פי שאותו שנזהר אינו יכול לאכול עם אותו שאינו נזהר, ולא ישראל עם הכהן, כיוון שאותו שאינו נזהר יכול לאכול עם הנזהר, וכהן עם הישראל מצטרפים. זאת אומרת, מביא הרשב"ם שני מקרים, ואני נראה בגמרא ואחר כך נברר. כתב הרשב"ם, אומר רבי יוסף, על פי זה תמה מדרש, כתוב ברש ערכין, הכל מצטרפים לזימון, כהנים, לוויים וישראלים. הכל מצטרפים לזימון, חידוש גדול, גם כהנים, גם לוויים וישראלים. אומרת הגמרא פשיטה, כן, בעצם זה הנוסח הזה של המשניות נזכר, הכל חייבים בקריאת המגילה, כהנים, לוויים, ישראלים. פשיטה, אומרת הגמרא, אם לא הם, אז מי כן חייב? כן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדורו. ואומרת הגמרא, אם כן הכל מצטרפים, פשיטה, אומרת הגמרא, לא צריכה, דכהנים אחלי תרומה וקודשים, וזר אכיל חולין. זאת אומרת, הכהנים אוכלים תרומה עכשיו, נתנו להם, והזר אוכל חולין. הוא לא יכול לאכול מהאוכל שלהם. אז אם צירוף לזימון, צריך להיות שכולם בעצם מצטרפים לסעודה אחת. אז אם לא מצטרפים, כמה שמלן, כיוון דכהן מצי אכיל חולין שפיר דמי. זאת אומרת, מאחר, מה הסיבה? כי הכהן יכול לאכול עם הישראל, את הלחם של הישראל, זהו כן. הישראל לא יכול לאכול מהכהן. ולמדו משם, לעניין אחד נזהר מפת של גוי, ואחד אינו נזהר. זאת אומרת, אז אם אחד נזהר מפת של גוי, ואחד אינו נזהר, זה שאינו נזהר מפת של גוי, יכול לאכול עם זה שכן נזהר, כי זה ודאי טוב לו, כן. ונראה שגם כן יש ללמוד משם, היה אחד מהם מודר הנאה מן השניים שהם מצטרפים, דני דהו אינו ראוי לאכול עמהם, הם ראויים לאכול עמו. וכן כתבו התוספות והרשב"א. זאת אומרת, הם מביאים פה שלוש דוגמאות, דוגמה של כהן שאוכל עם זר, דוגמה של אחד שאוכל פת גויים והשני לא אוכל פת גויים, דוגמה של מודר הנאה, אחד מודר הנאה או שניים מודרים הנאה מאחד, אבל הוא לא מודר הנאה מהם, אז הוא יכול לאכול מהם. כלומר, הכלל הוא כל פעם שאחד יכול לאכול עם האחרים, מצטרפים. ומוסיף על זה בית יוסף, והטעם שאם כולם מודרים הנאה זה מזה, אינם מצטרפים. זאת אומרת, אם שלושתם, כל אחד מודר הנאה מחברו, אחד מפגין נגד הרפורמה, אחד מפגין בעד הרפורמה, ואחד מפגין בעד אש"ף, אחים לנשק, וכל אחד, כולם אוכלים, אני לא אוכל, אני מודיר הנאה ממך, אני כל אחד מודיר הנאה מחברו, אז הם לא יכולים להצטרף, כי אף אחד לא יכול לאכול עם כולם. אינם מצרפים, פשוט שהוא משום דלק אחד מניות דמצי אכיל מזה חברי, שהרי הטעם כשהגמרא אומרת שכהנים לוויים ישראלים מצטרפים, היינו שאחד לפחות יכול לאכול עם כולם, היינו משום דכהנים מצייח לי חולין, כהן יכול לאכול חולין, הלאה ואחי דאני לא מצייח לי תרומה וקודשים, ואני לא מצייח לי חולין, מדוע? כי מודרים הנאה לא מצטרפים. והוא הדינמי, אם כהנים וזר אוכלים כאחד, הכהנים אוכלים חלה והזר אוכל פת של גוי, זאת אומרת לא משנה איך. אז עכשיו מצרפים שני מקרים, אחד הוא ישראל והוא אוכל פת של גוי, והכהנים אוכלים מתרומה או חלה, אז הוא לא יכול לאכול איתם כי הם אוכלים חלה. ועוד פעם, זה לא חלות של שבת, זה חלה, זה הפרשת חלה. אז מה, מתי כהן יכול לאכול הפרשת חלה? זה רק כשיש טומאה וטהרה, כשיש זה, היום כהן לא יכול לאכול חלה. בכל אופן, הדוגמאות הן דוגמאות. אז אם הכהן אוכל מהחלה שהפרישו, והישראל אוכל מפת גוי, אבל הכהן נזהר מפת גוי, אז הכהן גם לא יכול עם הישראל, לא יכול, הישראל יכול לאכול, כן, כן, הכהנים נזהרים אינם מצטרפים, וכן כתוב בגאות המימוניות וכו'. ותמה, זה לא מהני מה שיכולים, כן. אז לכאורה אפשר לומר, אם
מודרים הנאה זה מי זה, הם יכולים להישאל לנדרם, מתירים את הנדר ואז הם יוכלו לאכול. נראה לי משומדים, כן, כי כהנים אכלי תרומה והדר, המים מהדר, אתם עדי כהנים מצייר לי חומין, חולין, הכהנים יכולים להישאל על התרומה. זאת אומרת, הבית יוסף מביא ראיה שזה שאפשר להגיע לידי אכילה משותפת זה לא ראיה, מפני שנגיד הכהנים אוכלים תרומה, הם יכולים גם ללכת לבעל הבית, ובעל הבית זה כמו הפרשת תרומה, זה כמו התרת נדרים, גם הפרשת חלה זה כמו התרת נדרים. אז הולכים לשלושה ומתירים את הנדר, ואז התרומה נהפכת להיות חולין. זאת אומרת שהזר יוכל לאכול עם הכהן אם הוא יתיר. אומר בית יוסף, זה לא דנים, דנים מה שיש עכשיו, אין לו לדיין מה שאין עברות, כן, על מרכבן זה מחוסר שאלה, לא אבי ראוי, כן. כל זה כתוב גם בשולחן ערוך, שלושה בסעיף ג' קוף צד ו' סעיף ג' אומר שלושה שאכלו כאחד, אחד נזר מפת גוי ואחד אינו נזר, אז הוא מתחיל מפת, או אחד מהם כהן ואוכל חלות, חלות הכוונה הפרשת חלה, אבל לשתו שנזר אינו יכול לאכול עם אותו שאינו נזר, ולא ישראל עם הכהן, כיוון שאותו שאינו נזר יכול לאכול עם הנזר, והכהן עם הישראל מצטרפים. והמקרה הנוסף, אם היו כהנים וזר אוכלים כאחד, הכהנים אוכלים חלה ונזהרים מפת של גוי, והזר אוכל פת של גוי, אינם מצטרפים. ועוד דין לשלושה שמודרים הנאה מזה ומזה שאינם מצטרפים. אז יש לנו פה כהן שאוכל חלה וישראל, אחד נזר מפת גוי ואחד לא נזר, או מקרה שהכהן והוא כהן גם אוכל חלה וגם נזר מפת גוי, ומודרים הנאה זה בעצם ארבע מקרים. המשנה ברורה מזכיר פה, למעשה כתבו הפוסקים, דועדין כשאחד אוכל חלב או גבינה והשניים בשר מצטרפים, שניים אוכלים בשרי ואחד אוכל גבינה, האם השניים שאוכלים בשר הם לא יכולים לאכול מהאוכל שלו, מהגבינה, אבל זה שאוכל גבינה יכול לאכול בשר, יכול לאכול מלחמם, אף על פי שהוא מלוכלך בבשר, אם יקנח פיו וידיחנו. רגע, אם יקנח פיו וידיחנו לכאורה, אבל אמרנו שגם הם, הכהן יכול להישאל על התרומה ולהפוך אותה לחולין. אז פה הוא יכול לשטוף ידיים, לטול ידיים ולשטוף פי ולאכול בשר, זה נכון, אבל הוא כרגע לא יכול לאכול בשר, אז איך הם יכולים להצטרף? טוב, זה כלום, לשטוף ידיים, זה לא מעשה, זה לא משנה שום מהות, זה בסך הכל לנקות אותו. שאלה על הנדר, שאלה על הפרשת תרומה, זה מעשה גדול, ולכן הוא אומר בשבוע, אפילו שכרגע הוא לא יכול, אם ישטוף את הידיים, יאכל, אבל אם הם אוכלים בשר והוא אוכל גבינה קשה, אינם מצטרפים, זו אותה גבינה שגם אחריה צריך להמתין 6 שעות, בימינו למעשה כמעט ואין גבינה כזאת, שהמנהג עכשיו שלא לאכול בשר, הגבינה קשה לידי כינוח בהדחה. וכן מראש חודש עד 9 באב, עכשיו זה נוגע לענייננו, מראש חודש עד 9 באב נכנסים לימין שאין אוכלים בשר רק בסעודת מצווה, ויש שנדרים גם בזה ואוכלים רק מאכלי חלב, כמו שכתב בסימן תקוף נון א', אותם שנזרים מבשר ואוכלים חלב אין מצטרפים עם אוכלי בשר. זאת אומרת, אם יש כאלה שלא נהגו להחמיר באכילת בשר והם אוכלים עכשיו בשרי אחרי ראש חודש אב והוא נזהר שלא לאכול, אז הם לא יכולים לאכול, כן, והם אוכלים, כלומר הם אוכלים חלב, אין מצטרפים עם אוכלי בשר, שהרי אין יכולים לאכול זה עם זה. זאת אומרת, זה שאוכל בשר לא יכול לאכול את החלב שלהם, והם שאוכלים חלב הם נזרים שלא לאכול בשר בתשעת הימים, אז הם לא, אז הם לא יכולים לאכול ממנו. אם כן, אין מצטרפים, אלא אם כן אכלו כזית פת קודם שאוכלי בשר התחילו לאכול בשר. ועוד מקרה, לא משנה, לגופו של דבר זה כבר מספיק מקרים שמבלבלים אותנו מי יכול לאכול ומי לא יכול לאכול, זה נראה כמו קוביה הונגרית כזאת שמסובבים אותה כדי לראות מי מתאים ומי לא מתאים. בכל אופן, העיקרון ברור, אם לא יכולים לאכול. כותב פה הרמה בדרכי משה, אבל יכול לומר, חייבים לקרוא עוד שני דברים. זה כתוב באור זרוע, זה שג' אינם מצטרפים, אבל אם היו אצל בעל הבית ונתן כיכר לפניהם על השולחן, דשת כולם אחלים אחד, אחד כיכר מצטרפים. זאת אומרת, שלושה מודרי הנאה כולה, כל אחד, אחד מהשני, אבל עכשיו מוזמנים אצל בעל הבית ובעל הבית נותן להם מהפת שלו,
והם אוכלים מהפת שלו. את הפת שלו כולם יכולים לאכול. אז הם כן מצטרפים, וזה גם מה שאומר הרמ"א אצלנו. רק מעניין מה שאומר פה הבית יוסף, חשוב לקרוא, לראות, אומר הבית יוסף, והגור כתב, שיש אומרים שאפילו הזהיר מפת של גוי היה כהן, והיה אוכל חלה או תרומה, ושאינו נזר אוכל פת של גוי, זאת אומרת אחד אוכל פת של גוי והכהן אוכל חלה והכהן נזר מפת של גוי, שאין אחד, אפילו אחרי מצטרפים לזימון, לפי שאם יזדמן להם בסעודתם פת חולין, יוכלו שניהם לאכול, כולם לאכול, ודברים בטלים הם, דברים בטלים. הבית יוסף אומר על הגור, ודברים בטלים הם, מהעיד האחי שכתבנו, וגם הרמ"א אומר שזה לא מדויק, ולא מחלוקת, ובטלים דבריו, הבטלים, זאת אומרת, לא הדברים בטלים, לא אומר שטויות, אלא דבריו בטלים, זה מה שכוונה. טוב, אמרתי, נזכיר את לשון הבית יוסף, איך שהגדולים לפעמים נראה כאילו לא נזרים, אבל לפרש אותה. נו, בעזרת השם, כל ישראל חברים, ואנחנו נצטרף גם עם המחאות ועם הכל, נצטרף לזימון אם הם ירצו לזמן.